ילנה, אני בת 18, אני מטבריה. במידה ואבחר למישהו הורס ישראל, אני אעשה את מיטב יכולתי כדי לקדם את הפרויקט, שהוא בעצם לעזור לילדים יתומים, להעניק להם, לראות מה חסר לכל אחד ולהעניק לו את החסר, לגרום לו להיות מאושר. בעצם זה שעזרתי למישהו, גרמתי למישהו להיות מאושר, זה עושה אותי שמחה, זה עושה אותי מאושרת. אז אשמח אם תגרמו לי להיות מאושרת תמיד.